אחת המטרות המרכזיות ששמו השניים לנגד עיניהם היא קידום וטיפוח שחקנים צעירים שיבואו את בסיס הקבוצה בשנים הבאות. שי לוי פגש את שלומי ארוש, כדורסלן אלמוני עד לפני זמן קצר, ושחקן החודש הצעיר של ליגת לוטו. הייתי בנוער מחוזית, אחרי זה רק הייתי לנוער לאומית בי"ב. אחרי זה ליגה ארצית 3 שנים, הרגשתי שאני חייב לקבל את הביטחון הזה, הביטחון של המשחק, לקחת על עצמי, לאט לאט הפכתי שם להיות שחקן מוביל, ראיתי שזהו, מיציתי את עצמי בליגה הזאת, הייתי בליגה לאומית. נתתי שנה ראשונה פושרת, אחרי זה 2 עונות טובות, והרגשתי שזהו, בשל לליגת העל. ונוצרה לי סיטואציה טובה עם הפועל חולון. והחלטתי ללכת על זה. שלום צופה וואן, אני שלומי ארוש, בן 24, גרד הפועל חולון. נבחרתי את תגלית החודש הראשון של ליגת העל. משחק ראשון בליגת העל, האמת, חשבתי אני אתרגש. לא יודע, ירגיש שזה משהו אחר, אבל שוב, הצלחתי להיכנס ולתת את המשחק שלי. אני חושב שבסגנון המשחק שלי הרבה יותר קל להיכנס למשחק, בגלל שזה מהגנה. אתם שואלים הרבה פעמים על כל מיני שחקנים איך זה שהם מתקלמים מהר. כדורסל זה כדורסל, ומי שיש לו את זה, יש לו את זה. ושלומי יש לו את זה. הוא יודע מה עושים על המגרש, יש לו שכל. אני יודע שדרך ההגנה, אם אני אבוא וישמור והכל, אני אקבל דקות, ואז גם יבואו לי האופציות בהתקפה. הוא יודע איפה להיות, הוא משנה דברים, הוא חוטף, הוא רץ לפרסבקים, את זה אי אפשר ללמד. לא חושב שאפשר ללמד הגנה. זה או שאתה רוצה את זה או שאתה לא רוצה את זה. עניין של רצון, אתה אומר. רק עניין של רצון. הוא נמצא במקום טוב, מקום שאוהבים אותו, מרוצים ממנו, שהוא יכול להתפתח ביופי. כל הפרויקט הזה של הפועל חולון, שפיני גרשון ודן שמיר, שהתחילו לעשות שם עכשיו, זה פרויקט באמת כאילו... אני חושב שהוא יכול ללכת לרמות מאוד גבוהות. יש פה חבר'ה מלאי אנרגיה, מלאי טירוף, וזה מה שהקהל אוהב, זה מה שקבוצה שהפועל חולון מייצגת. אני חושב שאנחנו נהיה קבוצה שאתה יודע, קצת יציבות, ואנחנו נדבר חזק בליגה. לשחק עם שחקנים כמו מורן רוט וזרים ברמה הזאת, זה באמת, אני חושב, יכול לשפר אותי, לקדם אותי. מורן רוט מאוד מכוון אותי, עוזר לי בעיקר. אני כמוני יודע כמה הדרך הזאת לא פשוטה, להגיע מהליגה השנייה לליגה הראשונה ולתקוע יתד בליגה הראשונה, ואני חושב שההתחלה שלו היא התחלה מצוינת. הוא מגיע והוא משחק בלי רגשי נחיתות, נלחם על כל דקה על המגרש, וזאת הדרך לצבור עוד דקות, והוא עושה את זה יפה עד עכשיו. החלום הגדול שלי קודם כל להמשיך עם הפועל חולון ולהגיע הכי גבוה שאפשר, ולהיות שחקן מוביל בליגת העל בסופו של דבר. הוא שחקן ליגה לגיטימי לחלוטין, הוא כבר שם. אין לי ספק שיכול לעשות את זה עוד הרבה שנים, אבל יש לו, צריך לעבוד על הקליעה, וצריך לעבוד על עוד כל מיני דברים במשחק שלו ולהתגוון, ואז הוא יכול להיות שחקן ליגה מצוין. עכשיו שמכירים אותי קצת יותר, תבואו לבקר, אני בפחים.